זוכר את המשדר שלנו בשדרות? לפני הבחירות, כן. לפני הבחירות, ואתה זוכר את תמר קפסוטו זמרת ומפיקה תושבת עוטף עזה? ודאי, התאהבנו בה שם. אז הנה היא פה, באה עד אלינו, מהדרום. אבל יש לה גם פרויקט מאוד יפה שהיא באה לספר לנו עליו. אז באתי לספר, בדיוק. אני מציעה שנתחיל בשיר של תושב עוטף עזה, שעליו אני אאלתר, ואז אני אסביר לכם מה זה היה. רוצים? יאללה. יאללה. אוקיי, אז נקרא בוקר טוב ישראל, כתב את זה רפי דנן, הוא גר בקיבוץ ארז, הוא מחלק עיתונים ביום, ועכשיו הוא קצת פחות. אני מלחינה את השיר בלייב, מה שיוצא אני מרוצה. בוקר טוב ישראל, מלחמה, למי ששואל, עדיין טילים מכל עבר, בממד יושבת אישה לצד גבר. בוקר טוב ישראל, דש חם ישמעאל, טווח הטילים מתרחב, אך העוטף ממשיך לכחב. בוקר טוב ישראל, אין ממה להתפעל, אין עבודה ואין בית ספר, החיים על קו התפר. אין חדש תחת השמש, דבר לא השתנה מלילו של יום אמש. נלחמים על חיינו באומץ ומדמיינים דבש גם אם בחומץ. גם אם בחומץ. בוקר טוב ישראל, מלחמה, מלחמה, מי זה שואל? מה ילד מחר? אין ידיעה. המלחמה שולחת זרועותיה כהרגלה, או שמה תהיה הפוגה זמנית. אין מפה, אין תוכנית, יש רק תקווה ותפילה, זהו כוחה של מילה. מה שאני עשיתי ביומיים האחרונים, מלבד לחשוב מחשבות על מה קורה ואיך אני יכולה טיפה לעזור לחברים שלי ולאנשים שחיים שם בעוטף, פשוט הסתובבתי לי בפייסבוק ושמרתי פוסטים של אנשים והפכתי אותם הבוקר לשירים. זה ספציפית שיר שלא היה צריך לגעת בו, הוא פשוט היה מוכן כמו שהוא. למעשה, אני... אספת שירים. אספתי קטעים. אנשים שברגע של קושי ואימה ישבו... וכתבו. לא הייתי אומרת קושי ואימה, הייתי אומרת ברגע של אתגר והתמודדות בוחרים לבטא את מה שיושב להם בלב, את הדעות שלהם, ורוצים להשמיע קול. והדבר היחיד שאני בכוחי לעשות כמוזיקאית שגרה בעוטף או כמוזיקאית ישראלית נקודה, זה לקחת את הטקסטים האלה ולתת להם קול. זה כל מה שאני יכולה לעשות. עכשיו, אני לא לבד, אני עם חברים, כבר עשינו פרויקט כזה אחרי צוק איתן, ביקשנו מאנשים לשלוח אלינו שירים, לא רק אספנו אותם בפייסבוק, הם פשוט שלחו אותם אלינו, והפקנו מזה אלבום וספר שירה בשיתוף פעולה מלא עם מרכז חוסן, שהבין שזה תהליך טיפולי ומשמעותי מאוד לכל תושב להשמיע קול. אז גם עכשיו, ממש עכשיו, תושבי העוטף, אני קוראת לכם, אנחנו קוראים לכם, להיכנס לדף הפייסבוק שנקרא תרבוש בסדרות, תרבוש כמו הכובע האדום הזה, הטורקי, תרבוש בסדרות. יש שם פוסט הראשון משותף, טופס של גוגל שאפשר להעלות קובצי שירים. אנחנו בתור התחלה הולכים לארגן את כל החומרים האלה יחד, אחר כך נראה איך זה מתפתח. זה נכון, התחושה שלי שאנשים כבר נמאס להם לדבר, אפילו איתנו התקשורת, כבר נמאס להם לדבר, נמאס להם, והדרך שבה הם זועקים, זו הדרך הזאת של השירים. המון אנשים כותבים באזור הדרום, כותבים את ליבם בעצם. לחלוטין, אני לא חושבת שלאנשים נמאס לדבר, אני חושבת שלאנשים נמאס שלא מקשיבים להם. ולאנשים יש המון מה להגיד. והנה עוד דוגמה, רוצים עוד אחת? כן. אוקיי, זה נקרא, אז איך אתם התעוררתם הבוקר, של אורן פרץ מרדכי, מסדרות. הרבה מכירים אותה בסדרות. זהו, את יודעת להגיד לנו גם משהו על האנשים שכתבו? אורן פרץ היא בעלת חנות בייבי סטור בסדרות, אני מאמינה שגם העסק שלה נפגע עכשיו. היא כתבה את הפוסט הזה ואני ערכתי אותו לכדי שיר. בואי תשמעי. ואישה, מממת ואימא, כמו שתשימו לב עוד שנייה. אז איך אתם התעוררתם הבוקר? כן, כן, אתם. לא תושבי הדרום, לא האחים שלי, המשפחה, הילדים שמתעלפים ומשתירים ומשתינים כרגע במיטה. איך ישנתם הלילה? נרדמתם חזק ככה מתחת לפוך במזגנים, בזמן שבחדרי החדשות אין נזק ואין, אבל פה כולנו נפגעים.
אז איך התעוררתם הבוקר? בטח לא כמוני, אמא פגועה, מרוסקת, שבורה, בטח לא כמו כל האימהות פה שהחוסן שלנו עוזל מדקה לדקה. אז איך ישנתם הלילה? מחכים לבחירות בעוד 3 שבועות? אל תלחצו לי את היד כאילו אנחנו יחד, אני צריכה פתרונות. אני צריכה פתרונות. פתרונות. תשובות, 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 תשובות. אז איך אתם התעוררתם הבוקר? כתבתם המחאה קטנה לצורכי עבודה? שתיתם קפה בסדרה, פרסמתם באינסטוש, ראיתם חדשות כמו בכל יממה? פשוט אצלנו הצ'ק היחיד שנכתב, נכתב בדם. כך נראה שכולם מאמינים. אז איך התעוררנו הבוקר? עם החוסן שלנו, כלואים בבתים. איך התעוררתם הבוקר? בוקר. לבטן. נכון.